אנוס השוטפים שחיובים בקרבון פתוהים במעשה בהמה וכשיבים במעשה בהמה פתוהים מן הקרבון וכשחיובים במעשה בהמה פתוהים מן הקרבון השוטפים שחיובים בקרבון פתוהים במעשה בהמה אוך שחייבים במעשה בהמה, פתוחים מן הקרבון, וכמה הוא קרבון, מה כסף סביב מי וחמים רמים חצימה. וכמה הוא קרבון, מה כסף סביב רבי מי וחמים רמים חצימה. השוטפים שחייבים בקרבון, פתוחים במעשה בהמה. אוך שחייבים במעשה בהמה, פתוחים מן הקרבון השוטפים. שחייבים בקרבון פתוחים במעשה בהמה. אוך שחייבים במעשה בהמה, פתוחים מן הקרבון. וכמה הוא קרבון, מה בו כסף טבעי מאיר, וחמים עמים חצי מה. וכמה הוא קרבון. מהכסף דיבים מיוחמים עמים חצימה נח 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 מיומי נח